שלוש שנים לאחר החטיפה והרצח של שלושת הנערים, בת גלים שער, אמו של גלעד, זכרו לברכה, השיקה אתמול ספר חדש על השכול והאובדן האישי שלה. שלום לבת גלים שער. שלום וברכה, ערב טוב. אז שלוש שנים עברו מאז היום הטראומטי שזעזע המדינה השלמה, ואת החלטת לכתוב ספר על השכול והאובדן שלך. ספרי לנו עליו. לא כל כך החלטתי לכתוב ספר, אני פשוט במשך כל התקופה כתבתי יומן לעצמי, יומן אישי, שמתאר את כל ימי החטיפה ואחר כך את השנה הראשונה, את ההתמודדות, את החיסרון, את הכאב, ובאיזשהו שלב הבנתי שיש לי ספר, ושהוא רלוונטי לכל הציבור במדינה, גם לציבור בחול, בגלל שכולם היו שותפים לסיפור הזה, ו... החלטתי לערוך אותו ולהוציא אותו לאור, ובאמת אתמול בערב הייתה לנו השקה של הספר, והספר נמצא כבר בחנויות. כן, הרגשת בתהליך הכתיבה צדדים בגלעד שלא הכרת דרך היומן שלו? יש איזשהו עומק מסוים אולי יותר, אבל אני חושבת שבסך הכל בקריאה וביומנים של גלעד, שהם חלק מהספר, במהלך השנה הראשונה הובאו לנו יומנים שלו, וגם הכנסתי אותם לספר. בסך הכל הרגשנו שאנחנו מכירים את הילד שלנו, שאנחנו יודעים מה עובר עליו. זו תחושה חזקה מאוד בתור הורה, שאתה יודע מה עבר על הילד שלך, וגם... הוא מדבר הרבה על העומק של החיים ועל חיפוש של... רוצה להיות שמח, רוצה להיות מאושר, והוא מדבר על זה שהוא שמח ומאושר. ברוך השם. מה מכל מה שהוא כתב הכי ריגש אותך? אני חושבת ההבנה של ילד בן 16 וחצי שעניין של שמחה בחיים זה עניין של בחירה. זה מובא כמה פעמים וזה מאוד חזק בעיניי. מביא את זה בחיבור לשם שלו, גלעד, אבל אני חושבת שזו תובנה שלפעמים בגיל מבוגר אנחנו לא מצליחים להבין אותה וליישם אותה, וזה מדהים בעיניי שילד בן 16 וחצי מגלה תובנות כאלה. כן, אין ספק. בת גלים שער, תודה רבה לך שבחרת לחלוק איתנו את המחשבות האלה ואת הסיפור הזה, מה ילד יום, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה.